דפנה בנאי, אני פעילה במחסום ווטש ובתאיוש, אבל בעיקר בבקעת הירדן. גדלתי בתל אביב, במשפחה שהעריצה את בגין והייתה משפחה חירותניקית. הייתי מאוד ציונית, רציתי למות בעד ארצנו. רק בשנות ה-20 ומשהו לחיי, אפילו קרוב לגיל 30, התחילו להתעורר בי איזה שהם ספקות. ידעתי שיש פה אוכלוסייה ערבית, והתחיל להציק לי שאני לא מכירה אותה, שאני לא פוגשת אותה, לא פוגשת אותה כבני אדם. אני פגשתי באספת הורים את נילי רימון, שארגנה אצלה בבית, היא ועוד חברים ארגנו מפגשים של יהודים וערבים, מפגשים חברתיים. במסגרת הזאת פגשתי את תגרית שוויטה, שהיא עד היום חברה הכי טובה שלי. דרך הידידות איתה וגם עם חברים אחרים בגשר לשלום, פתאום נחשפתי לנרטיב אחר. באחד הדברים המשעשעים זה שאנחנו היינו עושים כל שנה ביום עצמאות על האש ומזמינים חברים, וכשאני התיידדתי עם תגריד והמשפחה שלה, צלצלתי אליה לפני יום עצמאות והזמנתי אותה לבוא לחגוג איתנו את יום עצמאות, והייתה דממה. ואז היא אומרת לי, את יודעת, אנחנו לא חוגגים, זה לא חג עבורנו. ואני הייתי מאוד מופתעת, אני הייתי בטוחה שכל הערבים מסתובבים דגלים ישראלים וחוגגים את יום העצמאות. בהתחלה זה היו מפגשים חברתיים, ואז הרגשתי צורך לעשות קצת יותר, והצטרפתי לתנועת הנוער סדק הרעות, שזו תנועת נוער נפלאה שלא מקבלת תקציבים, משום שהיא לא תנועה ציונית. ואני הייתי, אני חושבת, 20 שנה בוועד המנהל של סדק הרעות. אבל כל הפעילות שלי התרכזה בתוך ישראל, משום שלא נכנסתי לשטחים הכבושים, כי האמנתי שאני עדיין חושבת שעם כל הפעילות שלי, כשאני מגיעה לשטחים, אני אדוני הארץ. כשפרצה האינתיפאדה השנייה, הבנתי שמשקרים אותי. אני הייתי מאמינה ענקית בהסכמי אוסלו, וחשבתי בשנות ה-90 שאנחנו מתקדמים לכיוון של איזשהו שלום, של איזשהו הסדר, ולא קניתי את הסיפור הזה שבגלל שאריק שרון עלה להר הבית וזה, להתפוצץ ברמה כזאת של זעם, של כעס, זה לא בא רק מעלייה אחת להר הבית. זה היה הטריגר שפוצץ את אותו סרטן מוגלתי שהלך ותפח בכל תקופת שנות ה-90 ותקופת אוסלו. ואז החלטתי שאני לא אתן יותר שיספרו לי סיפורים, ואני חייבת להיכנס לשטחים, והוקמה אז תאיוש הארצית. ועשינו כמה פעולות וכמה מסיקי זיתים עם רבנים למען זכויות אדם, שומרי משפט. ואז שמעתי מאיה קניוק על מחסום ווטש, ובאתי לפני למעלה מ-10 שנים, גיליתי את בקעת הירדן, וגיליתי את האנשים המופלאים בבקעת הירדן נחזים בציפורניים בתנאים מאוד קשים, מכיוון שישראל מנסה לספח את הבקעה ללא תושביה. לא מביאים מסעיות ומסלקים אנשים, אבל מונים מהם מים, מונים באופן פעיל. בערך 75 או 80 אלף פלסטינים מקבלים פחות מ-10% מהמים, וגם זה רק בכפרים הגדולים. כל קהילות הרועים שאנחנו בקשר איתם אינם מקבלים מים לחלוטין. וזה נורא, זה נורא. תחשבו על אנשים שחיים ב-40 מעלות 8 חודשים בשנה בלי מים. על ידי הריסות בתים קבועות בכל שטחי C, והבקעה היא 98% שטח C. לא ניתנים אישורי בנייה מאז 67. אנשים חייבים לגור.
אז הם בונים מועלים, פחונים, אנשים במגורים הדלים שלהם, חיים בכזה חוסר ביטחון. הרי בית זה ביטחון, זה קירות שעוטפות אותנו, מגינות עלינו, נותנות לנו פרטיות, נותנות לנו אפשרות לקיים חיים שמחוץ לעולם הגדול. כל לילה, כשהולכת לישון אישה פלסטינית, היא לא יודעת אם הבית יעמוד סביבה בבוקר, אם לא יבואו הדחפורים בבוקר. הפעילות שלי היא פעילות קודם כל סולידרית איתם, ולא אני לא פעילת ויצו. אני לא באה לעזור להם. אם יש מצוקה, אני מנסה לעזור, אבל זאת לא המטרה. הדבר הכי חשוב שאני עושה, אני חושבת, זה התיעוד של איך ישראל מתעללת באנשים שלא עשו לה שום רע, שחיים הרבה לפני הכיבוש, חיים במקום. זה אנשים מאוד לא אלימים. אין בבקעה זריקות אבנים, הפגנות, פיגוע אחד יש ב-15 שנה. הם אנשים שכל החיים שלהם והמהות שלהם היא סביב ההישרדות שלהם במקום. אנחנו חיים היום במציאות רעה, הרסנית למדינת ישראל בסך הכל. זו הארץ שלי, שפה שלי, זה האנשים שלי, זה המשפחה שלי, ואנחנו צועדים לקראת תהום. אני חייבת לעשות את כל מה שאני יכולה כדי שהנכדים שלי יחיו בארץ שיש לה תקווה. אם אנחנו לא נלמד לחיות עם האזרחים הערבים במדינה כשווים לנו, ולא בתור טובה שאנחנו עושים להם, אלא טובה שאנחנו עושים לעצמנו, לטובתנו, בואו נחיה ביחד. בימים האלה, ובמיוחד ביום הזה, אין מקום שהייתי יותר רוצה להיות בו מאשר פה, איתכם, בסולידריות ובתקווה. זו רחל, והיום עליו היא מדברת, זה יום העצמאות הלאומי. אותו היא בחרה לציין דווקא יחד עם אלפי פלסטינים שצעדו בתהלוכת השיבה לכפר עכו וחובזה. הנכבה לא היא מוג'רד חדש סנוי נלמסו פקט פימה יוסמע ביום האסטיקלאל. הנכבה מסתמרת في التهجير القسري في فلسطين في النقب في الجليل في الخان الاحمر استقلتي على الصيريين الفلسطينيين شارين تشيرين الاوميين شغم اني بجيلام شارتي استقلتي على نواميم شاموت وتام هالدورين البلاكاتيين شكبر سمعتي وامرت لعصمي والا כבר 71 שנה עברו מאז הנכבה והכרת הפליטים, וזו התהלוכה 22 ואף פליט לא חזר, והתוכניות המעטות שיש נשארות במגירה. חשבתי, האם הציון הסמלי ימשיך לתפוס את מקום מימוש השיבה עצמה? الاحياء الرمزي هو شيء مهم الاهم بالاحياء الرمزي هو نورث هالشيء للاجيال الصغيره وللجيل الصغير هاي استمراريه للنضال للمطالبه بحق العوده واثبات حق العوده يكون كثير صعب عن جد يكون في شيء عمل بموضوع العوده الوضع هسه كثير صعب زي ما احنا شايفين وضع السياسه عن جد مش هوين الواحد يغير فيه وحكى على لاجئين هي من الاشياء اللي كثير بتخوف الدول بنثبت بنمط اللي هو نوع من الفضفضه فضفضه نفسيه جمعيه للمجتمع الفلسطيني وللشعب الفلسطيني מלבד פלסטינים, הגיעו לכאן יהודים תומכי זכות השיבה. מעניין אותי, בתור כתבת פלסטינית, מה יש לפלסטינים להגיד על מסמך השיבה שקבוצה זאת תקריא היום? המועצה פועלת מתוך התפיסה של גירוש תושבי הארץ ב-1948 ומאז, הוא שורש הבעיה, ושרק מימוש השיבה יוכל להפסיק את הנכבה המתמשכת, ליצור מרחב שוויוני, צודק ודמוקרטי, לכולנו בין הירדן והים. لما بسمع انه يهودي جاي وعم بدافع وبحكي وبكل قوته جاي قدام كل الفلسطينيين اللي هون يحكي عن حق العوده بحس شعور اول شيء حلو وبفتخر انه في ناس من هذا الشعب اللي هو عمليا ضدنا جاي وقاعد يدافع عن حقنا سبب مأساة لشعب يجي كله حق العوده هاي الجزء مجرد تزيين للصهيونيين انا باعتقادي بنعولش عليهم كثير لما احنا اي مبادره ندعمها اللي هي على اساس
يبقى مردودها مفيد لقضيتنا الفلسطينية وشيء مثمر. صوتهم رغم أنه غير مسموع نوعا ما، لكن بحسب رأيي هو صوت مهم، بالذات بهذه الفترة اللي جدا قاسية علينا كفلسطينيين، أنه نسمع من تحريض، من قوانين عنصرية، قانون القومية مثلا. اليهود الداعمين واللي بدهن يضلهم داعمين لمسيرة العودة لإلنا، حسب رأيي بس أنه هني لازم يأخذوا رواية الشعب الفلسطيني طبعا، يكونوا معنا بروايتنا مش برواية شعبهن، يعني يكونوا برواية الشعب الفلسطيني فقط وبحت. אנחנו רואות עתיד שבו פני הארץ השתנו לטובה בעקבות שיבת הפליטים. אנחנו רואות שינוי משטרי שיאפשר כאן חברה דמוקרטית מבוססת שוויון וחופש, ובה תוכל להשתלב גם הזהות היהודית כאשר היא לא תהיה עוד ציונית וגזענית. حسب رأيي نحكي على حق عودة وإعادة أراضي مهجرة، إحنا مش قادرين نحكي على إقامة بلدة عربية جديدة من وقت إقامة الدولة لليوم، فترجع تحكي على حق العودة وعلى إعادة لاجئين وإعطاء أراضي، حسب رأيي شيء بعده بعيد عننا. לעומת לורה שחושבת ששיח חשיבה רחוק מפרקטיקה, רחל חושבת שדווקא שיח על שיבה עם יהודים יקרב אותו לפרקטיות. המשימה שלנו זה לדבר עם יהודים, זה עבודה שרק ישראלים יהודים יכולים לעשות בתוך הקהילות שלנו, זאת האחריות שלנו. היה חשוב לנו להציג אותו בפני הציבור הפלסטיני, שבסוף השיבה זה קודם כל האינטרס שלו והמאבק שלו, שאנחנו יכולים להיות שותפים לו ולעמוד בסולידריות. אבל היה לנו חשוב להציג את המהלך הזה כדי להמשיך את השותפות הזאת, גם כדי לקבל פידבק. مسيرة العودة هي مأسسي مثلها مثل كل النشاطات اللي بنكون فيها للكرة المهجرة، مثل نشاط زخروت على تثبيت النراتيف الفلسطيني بكتابات، لكن ما في إلها واقع أو أفق حقيقي لعودة الناس اللي موجودين، سواء كانوا لاجئين داخل أو لاجئين في لبنان، بالأردن، بسوريا، بالعراق. יש לנו המון עבודה על התהליך הזה של להתנער מהקולוניאליזם והכיבוש שלנו, ואני מאוד מוקירה תודה על זה שנותנים לי בכלל לדבר פה, וזה מאוד מאוד חשוב לי להיות פה. לא יכלתי לישון, ולא יכלתי להכין אוכל בתוך המטבח הזה. היה נוזל כמו חול, חול רגע נוזל לי בתוך האוכל, בתוך המיטה היה נוזל לי חול. לא הייתי יכולה לעשות כלום. ועד שפניתי אליהם, גם לא באו לסדר לי. הקירות היו גרועות, ובגלל שהיו נזילה לא רק מפה, דרך אגב היה גם במקלחת. כל התקרה כמובן היה אבוד. סיפורם של כרמל אבימם, שהדירות בהם שוהים, שופצו לאחרונה לאחר מסע מפרך, הוא סיפורם של אלפי קשישים שגרים בדירות לא ראויות למגורים בדיור הציבורי. קירות מתקלפים, נזילות, הזנחה ואף התעלמות מצד חברות הדיור הציבורי שנושאות באחריות לתחזוקת הדירות. תערוכת פורטרטים אל תשליחני ביקשה להעלות מודעות לנושא. הייתה חוויה להיכנס לבתים שלהם, לראות איך הם חיים באמת בעיניים. תמיד זה עצוב מחדש לראות אנשים קשישים שחיים בצורה עם בתים מתפרקים. יש היום בסביבות 20,000 קשישים שממתינים בדיור ציבורי ולא מתגוררים בדיור ציבורי, אלא הם מתגוררים בדירות שכורות. בעצם המדינה נטשה אותם, אמרה להם קחו איזשהו סיוע של כמה מאות שקלים, לכו תגורו, לכו תמצאו דירה בשוק החופשי. שזאת הבעיה הכי גדולה. דירות של משרד השיכון, זאת אומרת, בניינים שמשרד השיכון בנה ומתחזק בעיקר דרך חברת עמידר, אבל גם בזכיינות פרטית ועסקית. זה צד אחד. הצד השני זה משרד הקליטה, ששם אנחנו, הבעלות היא לחלוטין בעלות עסקית או פרטית. ההשלכה המרכזית של זה, זה סחבת בפתרון בעיות. אני לא ידעתי כבר מה לעשות, ישר צריכה ללכת לעמידר. הלכתי לעמידר, הוא לא נהנה בשאלה שלי. מה זה לא מעניין אותי אם נפל לך בלוק, זה לא עניין שלי בכלל. בגלל העובש, עקב העובש הזה, קיבלתי דלקת ריאות, פסתי בבית חולים חודשיים, מורזם ומורשם. ניצולי שואה שהמדינה מתאדרת ביום השואה ועושה טקסים ועושה זה, בואו תראו איך הם חיים, כאילו עזבו אותי מהטקסים שלכם, תעזרו להם באמת.
עמידר כרגע לא מבצעת שיפוצים. מדי פעם היא מוציאה לתקשורת שהיא שיפצה פה, שיפצה שם. לא נעשה ניסיון משמעותי לעבור על הדירות האלה, למפות את הצרכים ולתקצב את זה בצורה מסודרת. ממשרד השיכון נמסר כי חברת עמידר החדשה רכשה מאז שנת 2015 מעל 2,440 דירות עבור מלאי הדיור הציבורי, ומשקיעה משאבים חסרי תקדים בשיפוץ הדיור הקיים. אבל השאלה היא איך צעדים אלה הקלו את תנאי הדיור מצוקת הקשישים. קשישים מתמודדים עם חיים מאוד קשים. מצד אחד הם מסירי תודה על העובדה שיש להם בכלל קורת הגג, והם מרגישים אשמה ובושה לפנות עם בקשות נוספות. כשהם כבר עוזרים אומץ לפנות, הם זוכים או להתעלמות במקרה הטוב, או לזלזול במקרה הרע. יש נרקומן בבלוג שלי, 15 שנה הוא פגע בי. רצוף פגע בי. פיזית, ממש פיזית פגע בי, פיזית, ממש פיזית. בגלל הנרקומן, אני הלכתי לעמידר, וביקשתי שאני רוצה לעבור לעפולה, והם לא רוצו לעבור אותי. זה 15 שנה אני רצה בשביל הדבר הזה, ועוד לא. הכל עשיתי. וזה לא עזר לי בכלל. עכשיו, קודם כל הוא לא יודע לאן לפנות, איך לפנות, מה זכויותיו, מה לא זכויותיו. אבל אם היה מנגנון, אז יכול להיות שאפשר לשפר את המצב הרבה יותר. דווקא התוכנית של גלנט, במובן הזה, היא הייתה תוכנית חדשנית. כי היא באה ואמרה, צריך 7,500 דירות דיור ציבורי כל שנה, צריך לעשות את זה לטווח של 10 שנים הקרובות, צריך לדאוג לזה שהדירות האלה יהיו דירות חדשות ודירות משופצות ומשוקמות והכל. בפועל, מה שקרה זה שלא נמצאת התוכנית. בעוד דני מפורום דיור ציבורי טוען שאין תוכנית מובנית לדיור הציבורי, משרד הבינוי והשיכון מסר שהוא מוביל יחד עם הסוכנות היהודית בימים אלו את בנייתן של כ-2,650 יחידות דיור נוספות בבתי דיור ציבורי לגיל הזהב. מדובר בתוספת של למעלה מ-20% למלאי הדירות בבתי גיל הזהב. אנחנו באים בדרישה לשר השיכון הקודם, יואב גלנט, שהוא זה שיצר את התוכנית. לבוא וללחוץ על הממשלה החדשה, לכן לקדם את התוכנית הזאת. זו תוכנית שלו, הוא ממוקם מאוד גבוה בליכוד, יש לו אפשרות לקדם את זה. אנחנו לוחצים גם על חברי כנסת אחרים וחברי ממשלה אחרים. לעבור את זה לבד זה מאוד קשה לבן אדם, כמו שאני. אני חזקה מאוד, והתגברתי על כל המשימות האלה. אני התגברתי על כל המשימות. אני כבר יודעת מה אני יכולה לעשות ומה אני לא יכולה לעשות. וזהו. אני חושב שרק אנשים אשמות. למה? יש לנו 50% נשים פה בארץ, למה הן לא בוחרות? רק נשים. הנשים מקופחות. למה? בגלל שהן נשים. כנראה שהכישורים של הגברים יותר טובים של הנשים. אולי גברים חושבים שהם יותר חכמים מנשים. שהן מפחדות, אולי, להיות פולצקאים. אני חושבת שיש לעומת העבר די שוויון ו... אין לי בעיה עם זה. אני חושבת שזה לא כל כך חשוב נשים או גברים, זה חשוב בני אדם, ומה הם יודעים, מה הידע שלהם ומה הם יכולים לתרום למדינה. אני בעד שנשים יהיו בפוליטיקה, שיהיו יותר נשים בפוליטיקה. מה צריך לעשות? לא יודעת, שנשים חזקות צריכות פשוט להיכנס ולעשות את מה שצריך. איזה שינוי יהיה לטובה אם יהיו יותר נשים בפוליטיקה? יהיו יותר דעות מהצד שלנו, של הנשים. אם יהיו יותר נשים בכנסת, יהיה מי שיקשיב לנו ומי שיעזור לנו. מבחינה חברתית, מבחינה כלכלית, יכולים לשנות הרבה דברים. כי נשים עם עדינות, גברים לא רואים בעיניים. יכול להיות שיהיה פחות מלחמות. שווה בשווה, במשכורות, בעבודות, בכל. כי הם חושבים יותר על האוכלוסייה. לא כמו גבר. אני לא חושבת, אני חושבת מספיק יש דעות ומביאים את הדעות שלהם, מספיק יש חופש ודמוקרטיה ולא צריך מעבר לזה. שאנחנו נקבל את השוויון שלנו.
אנחנו מרגישות ממש במיעוט. את יודעת מה? אני הייתי אומר ככה, אם כל ראשי המדינות היו נשים, היה שלום בכל העולם. מלא נשים עובדות בזנות. זה לא אם רוצים להיות זונה, אבל המצב הוריד אותם להיות זונה. זה אין מה לעשות. עדן היא אמא חד-הורית שבחרה מאריתריאה עקב רדיפת המשטר. אחרי חודשיים במחנות הפליטים ואובדן קרובי משפחה בדרך, היא הגיעה לישראל, בתקווה שתמצא כאן ביטחון. אני שומעת יש אנשים אומרים, ישראלים, האריתריאות עובדות ככה, הזונות. לא, במדינה שלנו אין כזה, אישה יוצאת עובדת להיות זונה. אבל אמא צריכה לגדל ילדים שלה, היא יכולה לעשות מה שיש, כאילו, עד שהיא מתה. זונה זה כלום. אני יכולה להיות עוד יותר גרוע מזונה, כדי שילדים שלי לא יהיו רעבים. כיום היא עובדת בשלוש עבודות. כמו מבקשי מקלט אחרים, המעסיקים שלה מפרישים שכר הנטו שלה 20% לקופה מיועדת ליצור עבורה תמריץ לעזוב את ישראל. מה שמכונה חוק הפיקדון. למי יתנו לי לכסף הזה? לי? חוק הפיקדון מיושם כבר מעל שנה בישראל, ומדרדר אלפי מבקשי מקלט לחרפת רעב ומצוקה קיומית. ההשלכות הן דרמטיות. אנחנו רואים עלייה מאוד מאוד דרמטית בבקשה לסיוע במזון, עלייה של 30% בתרומות מזון. הורים שמגיעים לכאן ואומרים לי, אין לי אוכל לילדים שלי. אמהות שמשאירות חיתול על הילד שלהם 12 שעות, כי אין להם חיתולים להחליף. אמהות שמגיעות לכאן 4 פעמים בחודש כדי לקחת פורמולה לתינוקות. כבר שנה אני התחלתי לעבוד 3 עבודות, זה מתי התחילת 20%. שכר דירה זה כמעט 4,3,800 אני משלמת. כאילו אני מרגישה עובדת בשביל שכר דירה. ילדים לא מקבלים כמו ילדים משהו שריך לילד, כי זה הולך לשכר דירה. גדים, אני לא יכולה לקנות מה שהם רוצים, נעליים. ארגוני זכויות האדם עתרו לבג"ץ נגד החוק, לא רק מכיוון שהוא פוגע אנושות בעובדים, אלא בגלל שהוא לא השיג את מטרתו, תמרוץ מבקשי המקלט, לעזוב את ישראל. המדינה אמרה שבעצם העובדה שמעט מאוד אנשים עזבו במהלך השנה האחרונה, לא מלמדת שהחוק לא עובד, אלא שלמעשה עדיין לא ראינו אותו במלוא פעולתו. וזה משתי סיבות. אחת, שעדיין אין אכיפה מלאה של החוק, כלומר לא מכולם לוקחים עדיין את ה-20%, ושתיים, שהמדינה יודעת שהחוק הזה עובד כמו משהו שמזדחל לאט לאט. כלומר, ככל שחולפים החודשים ואנשים מגיעים למצוקה כלכלית קשה יותר וקשה יותר לרעה ולעוני, כך הסיכוי שהם יעזבו לשיטת המדינה גבוהים יותר. ולמעשה לזה הם מחכים. 1,300 לוקחים לי את ה-20% מחודש, משלוש עבודות כאילו. אין לי מה לקנות ביד לפעמים. אמת, אין לי מה לקנות. יש לנו עלייה של 80% בפניות על רקע חוסר בדיור, או חשש להיזרק לרחוב. אני חושבת שיהיו לי יותר מ-10 נשים חד-הוריות שפגשתי בחודשים האחרונים שאמרו לי שאין להם כסף לחודש הבא, לשכר דירה. עלייה של 200%, באמת, 200% על רקע מצוקה נפשית בעקבות חוק הפיקדון. עדן מצליחה לשרוד כי יש לה 3 עבודות, אך גורלן של נשים אחרות לעתים הובילו אותן לחיפוש אחרי כסף לכלכלתן על ידי הדרדרות לעבודה בזנות. The profile of women who are involved in the prostitution because of this 20% deposit law are single mothers who are raising their children because you know this 20% deposit law on the top of getting minimum salary, they are left with very few money to cover their financial needs. So then to cover that, to raise their children, to live, at least to live, to have food, they have to pay the price of selling their body, like being prostitute. היו דיונים בכנסת על קבוצות שחורגו מהחוק. ואחד הדברים שאנחנו אמרנו בדיונים האלה בוועדות הכנסת היו שגם צריך להחריג נשים והורים מהחוק. מה שעשו בסוף זה היה שלקחו את ההורים שבמקור היו אמורים להיות מוחרגים מהחוק והחליפו אותם בנשים. וכך למעשה נשים אמנם יוחרגו מהחוק באופן חלקי, כלומר עדיין יקחו מהן
איזשהו אחוז, 6%, משהו כזה מהשכר שלהן. הילד הגדול, אמא, זה לא חיים ככה. למה את הבאתי אותי לישראל? כדי שאני אסבול? למה את לא השארתי אותי אצל אמא שלך? ככה הוא אומר לי, הוא ילד גדול עכשיו. הוא אומר, אמא, עדיף לי לעבוד, לעזור לך, במקום ללמוד. הוא בגיל 16 עכשיו, הוא יודע מה אני עוברת. כי לפעמים הוא מטפל בילדה קטנה. אתמול אני לא ראיתי אותה. היא הייתה ישנת, הגעתי הביתה, השארתי אותה ישנת ויצאתי. ילדה בת 4, היא רואה אמא שלה פעם בשלושה ימים כזה. גם אם עדן תוחרג מהחוק, לא ברור מתי זה יקרה. והיא מצידה אולי מצפה לקבל החזר על ההפרשות שהופרשו עד כה. קודם כל, לא לגמרי ברור איך ההחרגה הזאת תקרה, מתי תקרה, ומה שכן ברור זה שהיא לא תוכל רטרואקטיבית. ו... מה זה אומר? זה אומר שאימהות חד-הוריות, שכל השנה הזאת הפרישו 20%, והילדים שלהם אוכלים קצת פחות, והן אוכלות קצת פחות, והן מבטרות על ביטוח בריאות וכו', אף אחד לא יחזיר להם את השנה האחרונה. אם חושבים אנחנו נצא מפה, אפילו ייקחו את ה-50%, אני לא יצאת. לאן אני יכולה ללכת? לחזור לסיני? או לחזור לאפריקה ברגל? אני לא יכולה. סוגיית מבקשי המקלט אומנם מורכבת וסבוכה, אך יש לזכור שעל שולחנה של ממשלת ישראל הונחה תוכנית מובנית של נציבות האום, אשר הציגה פתרון כוללני ללא הפרת זכויות היסוד של הפליטים. יש אלטרנטיבה ללאמלל אנשים כדי שהם יברחו מישראל, וזאת ההצעה שהגישה נציבות האום לפליטים למדינה, הצעה שכבר נחתמה, שכבר התקדמה מאוד מאוד גבוה, לפזר גם ברחבי העולם את מבקשי המקלט במדינות בטוחות עבורם וגם בתוך ישראל. זאת הצעה שלצערי הרב נתניהו ירד ממנה למחרת היום שבו הצהיר על זה שהוא חתם עליה. אני אין לי תקווה בישראל. אפילו 20 שנה אני אחיה בישראל, ככה זה חיים שלי. אני אין לי תקווה. למה? אנחנו לא בן אדם.